בבית הספר מקדמים ומעודדים פעילות ספורטיבית, ימי ספורט שכבתיים, הישגיות והעצמת ספורטאים מצטיינים, ובעיקר פעילויות רציפות במהלך ההפסקות. ההפסקות הפעילות מתקיימות בכל יום בשבוע במשך כל השנה. תלמידים רבים משתתפים בפעילויות המגוונות, חלקם פעילים וחלקם צופים ומעודדים. אנו נעזרים בתלמידים אחראים וסמכותיים בשיפוט ובארגון. אור פלדמן, תלמיד בשכבת ט', תרם רבות להישגי נבחרות בתי ספר בכל שנותיו בחטיבה. נועה צ'יפרוט לומדת בשכבה ח' והיא ספורטאית מצטיינת. השנה השתתפה עם נבחרת בית הספר בתחרויות אתלטיקה קלה.